אבל עכשיו יש לי את הכבוד להגיד ערב טוב ליניב ארוש. ערב טוב. אביו של סמל עידו ארוש, השם יקום דמו, גיבור ישראל, שנפל בשבעה באוקטובר. זה לא הפעם הראשונה שלך כאן. נכון. אבל לפני שניגש לעניין עצמו, אני עוד פעם רוצה למישהו עוד איך שהוא לא שמע ולא יודע, כי זה באמת הדבר הכי חשוב. ספר לנו קצת על עידו ומה קרה איתו, גם על הדמות שלו וגם על הגבורה שלו בשבעה באוקטובר. עידו... הבן שלנו נפל בשביעי באוקטובר, עידו למד במכינת מנשרים קלו, לפני הצבא. בחר להתגייס לשריון, להתנדב, אחרי שהוא חתם ויתור בקורס טייס, בגיבוש, כי היה לו חשוב להקים עם עוד כמה חבר'ה מכינה, ממש גרעין ב-77, בגלל אביגדור קהלני. עשה מסלול פיקוד, שככה הוא לקח אותו גם באיטיות, למרות שהוא יכל לעשות את זה יותר מהר, הוא רצה לפקד, רצה... להרגיש את החיילים, והתעקש לא לצאת לקורס קצינים, אלא לעלות לעזה, לקו. בשביעי באוקטובר הוא, ב6:30, כשאנחנו מדברים איתו, יש אזעקות, והוא מספר שהוא במיגונית. בזמן הזה הוא דוחף אנשים לתוך חמל ממוגן, ובכך מציל את החיים שלהם, ואז הוא שומע ירי מכיוון השין גימל. הוא רץ, יש לנו את התמונה שהוא רץ בקפקפים, נכנס קצר, הוא יודע ששומרת שם נעמה, חיילת שמשה כיתש. אז הוא רץ לשם ומנהל קרב מאוד חשוף, מגיעים עוד שני גולנצ'יקים ועוד שניים אחריו. מצליחים לחסל הרבה מאוד מחבלים, אבל כולם נהרגים בקרב הזה, ומצליחים להציל את המוצב, למוצב הזה לא נכנסו ולא בזזו ולא חטפו ולא אנסו. וזאת הגדולה שלהם, הם הצילו את המוצב למעשה. תגיד, עידו, כמו שאתה הזכרת פה, אביגדור קהלני, זו הדמות שהוא הלך בעקבותיה, יצא לכם לפגוש את אביגדור קהלני? כן. ואיך מפגש כזה? היו כמה מפגשים. הודיעו לנו על עידו די מוקדם, במוצאי שבת. והדבר הראשון שעשיתי בבוקר, התקשרתי לקהלני ואמרתי לו שעידו, בזכותו ובאשמתו ב-77, ואם יש מישהו שראוי שיספיד את עידו, זה קהלני, והוא הגיע ללוויה, אמר שם דברים כואבים ונפלאים כאחד, גם על המצב שלנו וגם על עידו, שהוא הכיר אותו, הוא יצא לו להיפגש איתו כמה פעמים, ומאז אנחנו בקשר. אדם מדהים. טוב, הוא חגג 80 השבוע. נכון, חגג 80, וצריך להגיד, אביגדור קהלני. הוא הגיע לגבורות הרבה לפני. בדיוק, הוא היה בגבורות. צריך להגיד, אמרתי לך זה במפגש קודם גם, לא נופל מאביגדור קהלני, גם עידו וגם כל הדור הזה, גם בטח אביבי יכול להעיד על זה כמישהו. אתה יודע, אמר לי קהלני אחרי השביעי באוקטובר, שהקרבות של גדוד 77 בשביעי באוקטובר היו יותר קשים ממה שהם חוו במלחמת יום כיפור. הקרב קשה, גדוד 77 היה פרוס לאורך הקו, והיה לו קרבות ממש ממש קשים. כן, אז זה עידו. אתה קיבלת מכתב ניחומים מהנשיא, ובעקבות הפעולה שלו לתת, אני אפילו לא יודע איך לקרוא לזה, אות הערכה, אות ההתנדבות, קשה לי אפילו להגיד את זה, לאחים לנשק, אתה החלטת להחזיר לו את המכתב. בוא תסביר לנו. זה לא היה כזה פשוט. אנחנו פנינו אליו, אנחנו חלק מתנועת עד הניצחון, תנועה של מאות משפחות שכולות, בעיקר של חיילים, אבל גם חללים מהנובה, תנועה מדהימה ש... המוטו שלה הוא לנצח. זו תנועה באמת מטורפת, שמצטרפים אליה כל הזמן עוד ועוד אנשים, לא רק המשפחות לצערי, כמו שאמרת על מימרן, זכרו לברכה, שם יקום דמו, אבל תנועה באמת רצינית. פנינו אליו 100 משפחות במכתב שבוע לפני הקבלה של הפרס, וביקשנו ממנו. אמרנו, יכול להיות שמישהו יטעה אותך, יכול להיות שאתה לא באמת מבין שזה חמל אזרחי, שווה אחים לנשק. והצגנו את עמדתנו וביקשנו, אמרנו בשם העובדה שאנחנו משפחות שכולות, אנחנו מבקשים לא לתת להם פרס. לא מורידים כאוזה מהתרומה שלהם בשביעי באוקטובר, אבל הם חלק מעם ישראל. כל עם ישראל תרם בשביעי באוקטובר, עד היום עוטפים אותנו עוד הרבה אנשים, והם עשו מה שמתבקש מעם ישראל. זה לא זמן לפרסים, אבל אם כבר פרסים, הם בטח לא הכתובת. הוא לא ענה לנו, גם הצוות שלו ירד לסוג של מדרון אחורי ולא דיברו, רק אחרי שהוא נתן להם את הפרס, הוא פנה אלינו במכתב והסביר שלא מדובר באחים לנשק,
ומדובר בתנועה אחרת, וקיצר, מכתב שבגדול מזלזל באינטליגנציה שלנו. אנחנו מבינים מאוד מה קורה. ואני לא יכול לחיות באותו בית שיש בו מכתב ניחומים לעידו. היו לי הרבה שיחות עם עידו. עידו באמת היה בחור מאוד בוגר, מאוד ערכי, מאוד ציוני. הוא כל כך כעס על, על הפעולות של האחים לנשק, על הסרבנות הזאת, וגם על השתיקה של הנשיא. הנשיא פשוט שתק לפני השביעי באוקטובר, ולא נקט עמדה, ויודע מה, היינו מצפים שהוא ימשיך ככה גם אחרי השביעי באוקטובר, לא שייתן פרס. אז ידעתי מה עידו חשב על, על הדבר הזה, ואמרתי שאני חייב להחזיר את מכתב הניחומים, כי אני לא מרגיש איתו בנוח. אז הגעתי לשם והחזרתי את המכתב, בתוספת מכתב שלי שמסביר למה עשיתי את זה. הם פנו אליי אחרי כמה דקות, ביקשו שניפגש, ואני סירבתי, כלומר בנימוס, אני לא רוצה להעליב או חלילה. אמרתי, אני לא מוכן להיפגש איתו, כי אני אשמע תירוצים. כמו ששמעתי במכתב, הייתי מצפה שהנשיא יצא ויסביר שהוא עשה טעות, ושיתנער מהאחים לנשק. כי למרות מה שהם עשו, כל הטוב שהם עשו בשביעי באוקטובר והלאה, אי אפשר לשכוח את מה שהם עשו לפני השביעי באוקטובר. ואתה, כשאתה אומר את זה, מבלי להרחיב, אתה מעורב במה שקורה בצה"ל, במערכת הביטחון, דברים אחרים. זאת אומרת, לך הסרבנות יפריע גם מבחינת מה שהיא גרמה. זאת אומרת, זה לא רק האנשים שאנחנו פה יושבים באולפן ומבינים את המשמעות החמורה של סרבנות, אלא שנוצר נזק ממשי. דובר על זה לא מעט, על כל היחידות שלא הגיעו, והמילואימניקים שסרבו להגיע לשמור על כשירות וכולי. אבל אני מסתכל על זה באופן עקרוני. הם לא הדמויות שצריכות לקבל פרס, בטח לא בזמן מלחמה, כשחיילים נהרגים, כשחיילים נפצעים. וגם בגלל שהמשפחות פנו אליך, הייתי מצפה שהוא לא יעשה את זה. ואני אפילו פונה אליו באופן אישי עכשיו, אני אומר, באמת, כאילו, למה לתת פרס למי שהחליט שהוא מסרב, למי שהוא החליט שהוא מתנה תנאים? עידו והחברים שלו לא ייתנו תנאים. הם רצו לקרב בלי שום ספק בכלל. וגם התנועה שאנחנו נמצאים בעד הניצחון מורכבת מכל המגזרים, מדתיים, חילונים, ערבים, דרוזים, הכל, וכולם תמימי דעים, שזה באמת לא הזמן, ובאמת לא האנשים ש... תראה, דיברנו על זה כאן קודם קצת, על השיח סביב עסקת החטופים, ושצריך לנהל דיון מבלי להפחית בדעה של אף אחד, וכולם רוצים את החטופים, גם מי שבעד זה, ומי שבעד זה, ומי שבעד זה, כולם, זה מטרה משותפת שלנו. ואתם, אם אני מנסח את זה לא נכון, אז תתקן אותי. אבל יש תחושה שהעמדה שאתם מציגים, שולחים עד ההכרעה של החמאס, אוקיי? ומה שאתם רוצים להביא לזירה הציבורית, הוא פחות נשמע, ואני מדבר פה בלשון המעטה, ואתה בן אדם הרבה יותר ממלכתי ממני, אז תנסח אתה. אני אנסה לנסר בממלכתיות. יש מין תחושה שהיא מלווה גם במעשים. יש ממש, יש את הפוסטרים של הגיבורים, שמפוזרים בכל הארץ, יש תנועה מדהימה בעניין הזה. פוסטרים ענקים של הלוחמים שנהרגו, ואנחנו מוצאים לא מעט מקומות שמשחיתים את הפוסטרים האלה, או שמורידים את הכתובת עד הניצחון. כאילו יש תחושה, גם במקום שאני מגיע ממנו, מצפה רמון, יש תחושה שזה או להחזיר את החטופים או עד הניצחון, אי אפשר ביחד. וכאילו אנחנו צריכים להצדיק את עצמנו. אם אנחנו רוצים ניצחון, אז אנחנו לא רוצים חטופים. חשוב לי להגיד את זה לכולם. הבת שלי משרתת בשריון בעקבות עידו. יש לה תפקיד מדהים בשריון, והיא עושה עבודה מצוינת. וכשאני רואה את הסרטונים על התצפיתניות, זה פשוט שריפה בלב. יכול להיות שהייתי מגיב אחרת אם היא הייתה חטופה. וזאת אגב השאלה היחידה ששאלתי את המודיעים שהגיעו במוצאי שבת, האם עידו חטוף? כי ידעתי שזה הולך להגיע. הייתי בבסיס בשביעי באוקטובר. וכשאני רואה את התמונות המזעזעות האלה של החוליגנים, של חיות האדם האלה, ברור לי שאנחנו רוצים להחזיר את החטופים. אני יודע שכולם רוצים להחזיר את החטופים. מראש הממשלה עד אחרון הקפלניסטים. אנחנו טיפה חלוקים על הדרך, אבל אין לי ספק שכולנו רוצים להחזיר אותם. זה לא אומר, אם אני רוצה להגיע לניצחון, זה לא אומר שאני רוצה, לא רוצה את החטופים. אני מאוד רוצה שהם יחזרו. אני גם רוצה שהתושבי הצפון יחזרו לבתים שלהם ויעזבו את בתי המלון. אני רוצה שגנים יפרחו בבארי,
הייתי שם, זה מזעזע. אני חושב שהדרך היא שונה, ואני חושב שכל העיסוק הזה בחטופים, וכל האמירות של הגנרלים ועל השעברים, של בכל מחיר, זה מעלה את הסכום. טוב, אבל אתה מרגיש, נשאלת השאלה הרגישה, אתה מרגיש שקצת משתיקים אתכם בבימות תקשורתיות, תקורות אחרת? כן, אני יכול להגיד לך שהשבוע, עם כל הנושא הזה של הפנייה לנשיא, הייתה כתבה שהייתה אמורה להתפרסם במעריב. ראיינו אותי ואמרתי בגדול את מה שאני אומר כאן עכשיו. וכששלחו לי את הפרסום, ראיתי שהסירו את החלק שאני הגעתי לבית הנשיא להחזיר את המכתב. שאלתי למה עשו את זה, אמרו, אנחנו לא מתעסקים עם הקטע של הנשיא. ביקשתי שלא יפרסמו את זה בכלל. זה היה מאוחר מדי, פרסמו. מיד אחר כך ערוץ 7 פרסם את הכתבה המלאה, ואפשר ממש להשוות בין הכתבה הזאת לכתבה הזאת. מה הם לא הסכימו לפרסם? אני מנסה... הם לא הסכימו... לא מתעסקים עם הנשיא, אני לא מנסה... מה היה כתוב שם? העורך הגיב שהוא לא מכניס את הקטע שהחזרתי את המכתב לנשיא. זה לא מצוין שם? לא, זה לא... לא מצוין שהחזרת... מצוין שאנחנו פנינו לנשיא וביקשנו שלא זה, והמשפחות והכל, אבל את הקטע שהגעתי לנשיא והחזרתי את המכתב, הם הסירו. ואמרו לך שזה כי לא מתעסקים עם הנשיא? לא רוצים להתעמת עם בית הנשיא. אביבי, בקצרה? כן, אז אמרת על ידו שהוא כעס על הסרבנות, אז אני אעשה לך פה גם עוד איזה שחיבור עם קהלני. בשיא הסרבנות, אמרנו בביטחוניסטים יחד עם קהלני, שהוא גם חבר בתנועה, שדי, אנחנו צריכים לעשות מעשה, ועשינו טקס השבעה מחודש, וקהלני השביע אותנו עוד פעם. רצינו להזכיר להם על מה נשבענו. נשבענו אמונים לצהל ולמדינת ישראל, להזכיר להם את השבועה. וכשקהלני היה בדרך לטקס, עשו עליו קמפיין טלפוני. אחים לנשק, שכנע אותו, לא להגיע, כמובן שזה לא עבד, הוא, תראה, הוא לא רק גיבור בשדה הקרב. הוא גם גיבור בצד האזרחי, הוא לא מפחד, יש לו צדקת דרך ועמד, ועשינו טקס השבעה מאוד מרגש. ומה לעשות? זה מעניין אותי אם פנו אליך מאחים לנשק. אמרת מהנשיא פנו אליך, רצו לפגוש אותך, מהם אם פנו אליך מאחים לנשק, אמרו... לא פנו אליך. לא פנו. משה, ממש ממש בקצרה. כן, שאלה, אתה חושב שזאת הייתה טעות מצד הנשיא? או שהוא בעצם פועל כדי לכבס את הפשע הזה בעיני החבורה שלו? ומה אתה חושב על מה שעשה פרופסור אוריאל רייכמן, שנתן פרס דוקטור לשם כבוד לאייל נווה, לא החמל האזרחי, לאייל נווה עצמו? אני חושב שהנשיא נקט פה בצעד פוליטי, לא פחות. כי השתיקה שלו לפני השביעי באוקטובר היא שתיקה רועמת. ואחר כך שהוא נותן את הפרס הזה, אני לא רואה פה סיבה אחרת שהיא לא פוליטית. הוא לקח צעד פשוט. ולגבי רייכמן... הנשיא הרצוג הוא פוליטיקאי, הנשיא הרצוג רוצה לרוץ... ברגע שהוא מסיים שוב. ואחים לנשק, זו קבוצה שהוא מאוד ירצה שתתמוך בה. יש להם הרבה מאוד כסף, הם יוכלו לעשות קמפיינים בשבילו. אז אני לא... זה פשוט חרפה לתת לאנשים. אני מתנגד בכל תוקף על הדבר הזה, אבל צריך להבין את הסיבה המחולל וכל הסיבות מאחורי זה, וזה שהוא רוצה לחזור לפוליטיקה. מילה אחת, מיכל, מילה. קודם כל, באמת, עידו, אי אפשר להפסיק להסתכל על היופי שלו. זה הדבר הראשון. הדבר השני שאני רוצה להגיד, זה להזכיר לנו שהחברה הישראלית כולה התגייסה לדבר הזה שהתנהל פה. אני לא רוצה שנשכח לרגע באיזה חברה אנחנו חיים. הם לא הצילו את המדינה כמו שהם הצירים. ולא רק זה, כל בן אדם, ילדים בני 17 שעבדו בחקלאות, וסבתות ואימהות, כל המדינה הזאת, שלא לרגע, כי החמיצות הזאת היא לא טובה לי, והיא לא מתאימה לנו. 150% מהחברה הישראלית בשביעי לעשירי התגייסה. כולם. אבל הנדברת התודעה, כאילו זה רק האחים לנשק. רק שלא נשכח, רק שלא נשכח. והכי חשוב שלא נשכח, וואי, אני כל הזמן מפחד להתעולל בשמות שלכם, יני ועידו. הכי חשוב שלא נשכח את עידו, את התרומה שלו, את הגבורה העילאית שלו, את הנכונות שלו לוותר על מה שהוא הפסגה, להגיע לקורס טייף, זה שירכת לשרת, אולי במקום הכי קשה במערך הלוחם, להיות בטנק, בשריון. תודה רבה שהגעת. תודה לכם. לכבוד לנו. אוהבים אתכם, תחזיקו למשפחה. תודה רבה. ושבעזרת השם באמת, כמו שאתה אומר, שהחטופים יחזרו. וננצח. את הדבר הזה עד הסוף. תודה. אז תודה רבה. טוב.